מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל, משכנותיך ישראל, ואני ברוחתך אבוא ביתך, אשתחווה אליך על קודשך ביראתך, אליך על קודשך ביראתך. אדוני אהבתי מאוד ביתך, ומקום משכן כבודך, ואני אשתחווה ואכרע אמך לפני אדוני עושי, ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת אישך, ענני באמת אישך. רק שנייה הפנים, זה נקרא עטרה של הטלית, אוקיי? בדרך כלל יש גם את הברכה עליה, תחזיק. אתם אומרים את הברכה ומתעטפים בטלית. קודם כל שמים את הטלית על הראש לכמה שניות ומורידים אותה על הכתפיים. תחזרו אחריי. ברוך אתה אדוני אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. עכשיו אתם עושים את התנועה של יד ימין מאחרי הראש, יפה מאוד. כן, בבקשה. צילמנו? כן. אוקיי, עכשיו כל אחד לוקח משקית התפילין, זה על השולחן כאן, פותח את השקית, קח את השני. אוקיי? עכשיו, תעמדו עם הפנים לכם, תסרבולים למי שיש למעלה. מעלים את התפילין עד גובה הלב. למה זה לא? זה לא. ועכשיו אנחנו קוראים על יד שמאל. אלא אם מישהו שמאלי. אני שמאלי. אוקיי. וכורכים 7 כריכות על הזרוע. עכשיו את השארית של הרצועה אתם מחזיקים בתוך האגרוף. סגור את האגרוף. יפה. תקשיבו אליי, ואתם חוזרים אחריי על הברכה. לראש, צד אחד, איפה שהשערות מתחילות לצמוח, ושתי הרצועות משני צדי הגוף. אני עוד מעט חוזר אליך. אתה מסתדר? לא. בסדר. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. יפה. עכשיו אנחנו לוקחים את הרצועה שנשארה לנו, קצת זאת, ועושים 3 כריכות על האצבע האמצעית.
שוק את זה. זהו. אני עם היד הזו לא מסתדר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. תיקח את היד. משפט ובחסד וברחמים והרסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. יפה, עכשיו כולם מצטרפים למשפחות ואנחנו נתחיל. אפשר להמשיך. אני בצלמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני בחורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוזר ישראל, ישראל בגבורה. ברוך בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן ליעל כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המעביר שלום בעיניי ותנומה מעפעפיי. למדת שיר חדש? הללו, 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 הללו בתק השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בטוב ומחול, הללו במינים ועוגב. הללו, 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 הללו בצלצלי שמם, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה. הללו, הללויה, הללו, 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 הללו. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. נאמך ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל
לך ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך. אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. נא לשבת. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם יצחק ויעקב וישראל כרחל ולאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גאולה למשפטיהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מחיי הכל ברחמים רבים, סומך טובים והופך עולם, מלך ממית ומחיה ומצמח ישועה, ונאמן אתה להחיות כל חי. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. נקדש את שמך בעולם ירושלים, ותחזינה עינינו בשמך יצא ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו ועמו לציון, מודים אנחנו לך. אתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד, צור חיינו מגן נשענו אתה ולדור ודור. נודה לך ומספר תהילתך, על חיינו המסורים בידיך, ועל לשמותינו פקודות לנו, ועל ניסיך שכל יום עמנו. את הווילון שמאלה, שמאלה. תודה רבה. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. גדלו לאדוני תרנו ממה שמו יחדיו, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה הגלה הקדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. נא לשבת. אתם רואים את ספר התורה מהצד הזה, גם בית כנסת אנחנו יכולים לראות את זה. אוקיי. תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. זהו, הוא זוכר מהבר מצווה שלו. כן, יפה. נראה שלא עבר כל כך הרבה זמן. אמן. אמר אויב, ארדוף אסיג, אכלק שלל, תים... ברחו. קדימה. ברכו אל אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. מקהלת בית... ברוך. בקול רם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יפה מאוד, אמן.